תושבי אביתר הסכימו סופית למתווה, והם יעזבו כבר עוד לפני סוף השבוע את המאחז. איתנו צבי סוכות, שלום. שלום וברכה. זהו, הסכמתם בסופו של דבר? אתם מתפנים מרצון כבר לפני סוף השבוע? כן, כן. אנחנו בלב כבד, זה די מבאס להתפנות ככה, אבל זה מה שהממשלה החליטה, וזה מה שיהיה. זאת אומרת, זה מה שהממשלה החליטה, אבל עד לפני כמה ימים עוד היה נדמה שאתם הולכים להישאר שם. זאת אומרת, מה פתאום משנה מה הממשלה החליטה? תראי, אנחנו עלינו מראש כדי לקרוא לממשלה לבוא ולהקים מקומות חדשים. אנחנו לא מתיימרים להיות אנחנו אלה שמקבלים את ההחלטות במדינת ישראל במקום הממשלה. בסופו של דבר לא הצלחנו להגיע למה שרצינו, אבל אנחנו מחפשים מה שהממשלה אמרה. אתה אומר לא הצלחנו להגיע למה שרצינו? עלינו כאפגן. בכל זאת, אבל כן נדמה שנוצרו איזה שהן הסכמות. אתה מצליח להבין את את המוטיבציה מאחורי ההסכמות האלה? מהצד שלנו? כן. מהצד שלנו בוודאי. בסופו של דבר, אנחנו רוצים שהבתים יישארו, שהמקום הזה שהוא כל כך אסטרטגי, בעצם הוא חוסם השתלטות פלסטינית על אחד מצידי הרוחב הראשיים של המדינה. המקום הזה יישאר. הוא יישאר קיים, בו בינתיים נוכחות צבאית, אחר כך גם נוכחות אזרחית. מבחינתנו, למרות שזה רחוק מאוד ממה שהיינו רוצים שיהיה, אז זה הישג. אתה מאמין שאתם תחזרו לשם אחרי שיבדקו, יסיימו לבדוק את הקרקע? כן, שר הביטחון מתחייב, ביחד עם אילת שקד ואנשים נוספים, אבל ואני מאמין, כן, בהחלט מאמין. זאת אומרת, אתה מאמין שזה רק זמני? כן, אני מאמין שהמדינה תקיים את חלקה בהסכם, בדיוק כמו שאנחנו מקיימים את חלקנו בהסכם. אין פה שום מניעה חוקית, אפשר להסדיר את המקום הזה, זה לוקח זמן, אנחנו מבינים את זה, אנחנו בסוף רוצים שהדברים, גם אנחנו נשמח שהדברים יתנהלו במסגרת החוק, וזה לוקח זמן, וזה סבבה, אנחנו מבינים את זה, וזה מה ש... זהו, אתה אומר, אנחנו מבינים את זה, אבל אני חושב שאתה ממש מסכים עם ההחלטה, אבל אנחנו מבינים שיש פלג מסוים באביתר שלא כל כך מסכים עם הדברים. הייתה אתמול הצבעה, שפת חברים, דיון ערכי, נוקב, ציוני, ואני אגיד לך את האמת, בסופו של דבר אנשים שיושבים ואף אחד לא דן על כסף, מישהו שיכול להרוויח פה משהו, או מישהו שמבטיחים לו איזושהי הבטחה, זה נטו מה טוב לעם ישראל וארץ ישראל, איך שאנחנו מבינים. רוב מוחלט של האנשים באביתר הצביעו בעד המתווה, וכמובן שגם לגיטימי להתנגד, אנשים קשה להם. כלומר, אנחנו נראה התפנות מרצון באופן שקט, פינוי שקט. כן, כן, ברור, אנחנו מקבלים החלטות ביחד. בסוף, גם לא היו מקבלים החלטה שנגד מה שאני חושב, הייתי מכבד אותה. אוקיי. צבי, תודה שדיברת איתנו הבוקר, תודה רבה. תודה.